שלום לכם, היום נדבר על סיום שליחותו של המתווך האמריקני עמוס הוכשטיין במזרח התיכון, אחרי שהוא ביקר בלבנון ובישראל, ובבקשה אל תשכחו להגיב בסיום הסרטון וגם לסמן לייק כדי שהאלגוריתם יפיץ את הסרטון הזה ברשת. ובכן, המתווך האמריקני עמוס הוכשטיין שב אמש לארצות הברית לאחר שהוא סיים סבב של שיחות בישראל מבלי שהתפרסמה שום הודעה רשמית לתוצאות ביקורו. נפגש עם ראש הממשלה נתניהו, עם שר הביטחון ישראל כץ, וגורמים מדיניים בירושלים אמרו כי הייתה התקדמות בשיחותיו עם הדרג המדיני, אבל נדרשת עבודה על הניסוחים של ההסכם. ערוץ סקיי ניוז אל ערבייה דיווח אמש מפי גורמים לבנונים כי ייתכן שיושג הסכם עד סוף השבוע הנוכחי אם לא יתעוררו קשיים נוספים, אבל בירושלים מטילים ספק רב בדיווח הזה ואומרים כי ייקח עוד זמן עד לחתימה על ההסכם. גורמים האמריקנים יודעי דבר אומרים כי נותרו עדיין פערים במסע ומתן בין ישראל ללבנון ולחיזבאללה, אבל הצדדים קרובים להסכם וניתן לסגור אותו בתוך כמה ימים, אולי בשבוע הבא. ארצות הברית תעניק מכתב ערבויות לישראל כי יהיה לה חופש פעולה נגד איומים מיידיים משטח לבנון, אולם לא סוכם עדיין האם ישראל תוכל לפעול נגד העברת אמצעי לחימה עבור החיזבאללה בתוך שטח לבנון עצמה, מסוריה לתוך שטח לבנון ובתוך לבנון עצמה. על פי גורמים מדיניים, בשיחות של הוכשטיין בישראל הושגה התקדמות לגבי הרכב הוועדה הבינלאומית שתפקח על יישום ההסכם הזה בשטח. ככל הנראה יוקם צוות פיקוח שיורכב מנציגים של ארצות הברית, צרפת ובריטניה, ביחד עם נציגים ממדינות ערביות כמו ירדן, מצרים ואיחוד האמירויות. גם את זה עדיין צריך לסגור. בשורה התחתונה נותרו עדיין נושאים פתוחים שמונעים את ההכרזה על השגת ההסכם. עמוס הוכשטיין חזר לארצות הברית להתייעצויות עם בכירי הממשל, הוא גם יתקן את הנשיא טראמפ, והנושא החשוב ביותר לישראל, שהוא הדרישה שלה לחופש פעולה צבאי מלא בשטח לבנון במקרה של הפרות מצד החיזבאללה, הנושא הזה עדיין לא סוכם סופית, ולכן הערכה בירושלים לגבי תוצאות המסע ומתן ואם יהיה הסכם בכלל היא זהירה מאוד. סוכנות הידיעות רויטרס דיווחה אתמול בזמן ביקורו של המתווך עמוס הוכשטיין בישראל כי לבנון מבקשת לשנות את תנאי הפסקת האש של ארצות הברית כדי להבטיח נסיגה מהירה יותר של החיילים הישראלים מדרום לבנון ולתת לשני הצדדים זכות להגנה עצמית. בכיר לבנוני אמר כי לבנון רוצה שהכוחות הישראלים ייסוגו מיד אחרי ההכרזה על הפסקת האש כדי שצבא לבנון יוכל להתפרס בכל האזורים והקוראים הלבנונים ישובו לבתיהם, והעמדה הזאת סותרת את העמדה הישראלית שלפי הנסיגה תתרחש בתוך 60 ימים, בתוך חודשיים מההכרזה על הפסקת האש. גורמים מדיניים בירושלים אומרים ומדגישים כי יש חשיבות רבה למדיניות הישראלית שתיושם לאחר החתימה על ההסכם עם לבנון, וכי אסור לישראל לחזור למדיניות ההכלה שאפיינה את ממשלות ישראל מאז מלחמת לבנון השנייה ב-2006 ועד השבעה באוקטובר 2023. ישראל תהיה חייבת לעבור באופן קבוע למדיניות התקפית על כל הפרה של ההסכם מצידו של החיזבאללה ללא שום הנחות, אחרת ארגון הטרור הזה יתחיל לשחוק בהדרגה את כל ההבנות שהושגו. המדיניות הישראלית תהיה חייבת להדגיש את חופש הפעולה הצבאי של צה"ל בתוך שטח לבנון בכוח במקרה של הפרות ההסכם מצד החיזבאללה, אין דרך אחרת. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.